שלום חברים, מה קורה? היום אני ספייסי גיימינג בסרטון טיפים ליוטיובר המתחיל, או איך שתרצו לקרוא לזה. אני רוצה להתחיל בדבר כזה פשוט. כשאתם מתחילים לצלם, זה ההתחלה, סליחה. כשאתם מתחילים לצלם סרטון ליוטיוב, לא משנה איזה תוכנת עריכה או הדברים הכי יקרים לצילום. זה דבר ראשון. דבר שני, לפני צילום, כשאתם מצלמים, תעשו לכם טקסט מוכן כזה, של טקסט מוכן לפני הסרטון, עם נקודות ורווח וכל הקטע הזה. כמו שאתם יודעים, אתם לא צריכים באמת את הציוד הכי יקר, זה סתם. מי שאוהב ציוד יקר לא שווה לו גם, אני חושב ככה. כשאתה מצלם ליוטיוב, לא משנה מה זה אמרתי עוד פעם. טוב, כשאתה מצלם ליוטיוב, אז צריך לערוך וכל זה. אתה לא צריך את העריכה הכי טובה, שכאילו ממש כאילו תעזור לך וזה. אני אפילו משתמש בעריכה פשוטה, נוחה ובציוד לא ממש טוב. אני לדוגמה משתמש בפלאפון שלי בתור מצלמה לכל הדברים שעשיתי. יש כאלה שאני רואה והם יוטיוברים קטנים ומתחילים והם קונים מצלמה ב3,000 שקל וכל הדבר הזה. אם אתה עושה משהו, תתחיל בקטן ואז תגמור בגדול כאילו. זה הבעיה שלי אצל יוטיוברים אחרים. טוב. למשל נכון חברים, יש כאלה אומרים יוטיוב זה קל, זה כלום. אתה יכול, כל דבר זה 1.5 שנייה, זה לא. למשל חברים, סרטון 15 דקות, עריכה שעה. לא באמת. יש דברים שאני עורך ויש דברים שלא. יש דברים שקשים לערוך אותם. אם תשאלו אותי חברים, אמיתי איתכם, אני כנה. יש דברים שכמו, סתם דוגמה, יש דברים שאני עושה בקלילות, כמו את הסרטון שהוא 15 דקות, הם חושבים זה קל, סרטון מה זה קל, בוא נעשה את זה, אני יכול גם, כל אחד יכול, סרטון פשוט. האמת שחברים גם בזה אתם לא צודקים.
גם אם אתם עושים סרטון, אתם צריכים גם להשקיע בו, או לנסות את מיטב יכולתכם וכל זה. אתם יכולים לעשות לעצמכם טקסט, סתם דוגמה, עכשיו יש לי פה טקסט קטן לצידי, שאני קורא ממנו, וככה, דיברנו על ציוד. יש עוד דבר אחד שחשוב ביוטיוב, ממש חשוב. האישיות שלכם. אתם לא משנה מה, תעשו את התוכן שאתם אוהבים, שאתם רוצים לעשות בו, ואתם צריכים אתם להיות מיוחדים בכל השאר שמסביבכם, או היוטיוברים כמו ספייסי גרם. אני עושה גיימינג, אני לא עושה ולוגים, אני לא עושה את כל הדברים האלה. אני עושה גיימינג זהו. יש דברים שאני עושה מיוחדים, כמו סתם דוגמה, כשעשיתי את הסרטוני כדורסל ושיניתי טיפה, וכל פעם אני משנה ועושה וכל הדבר הזה. יש דברים שאני, למשל אם תסתכלו בערוץ שלי, יש מלא קלאש רויאל, שזה הסתכלתי ונגררתי כי חשבתי שקלאש רויאל כל היוטיוברים משחקים, אז גם אני אשחק על מה בא לשחק. ולא כזה קל, אתה חייב לעשות תוכן ייחודי ומיוחד ויפה ומגניב, ולערוך אחרי זה 8 שעות לערוך לפחות. לשים מאחורה מטאפורה, וכל דבר שקטן מסביבך אתה חייב לסדר, וכל הדברים האלה, וככה, שזה ממש קשה חברים. אם אנחנו עושים תאריכו בבקשה, כל יוטיובר שהוא, זה קשה, זה תוכן ארוך. לא כל אחד מצליח לעשות אותו. אז בבקשה תאריכו ותבינו שזה עבודה קשה, ואני לא אכפת לי מהכסף שלי, לא בא לי כסף על זה סתם. אני עושה את זה בשבילכם, בשביל הקהילה. כיף לי לעשות את זה, לא יודע. אני אוהב. זכותי המלאה לאהוב את זה. אוקיי, והבנתם את דבריי חברים. אני מקווה שתבינו ותאהבו את הקהילה שלנו, או תנסו להבין אותה, שממש קשה לנו לעשות את כל הסרטונים שאתם רוצים או מצפים להם, וכל דבר הולך עם הזמן שלו. שזה הבעיה חברים, זה הבעיה שכל דבר בזמן שלו. עריכה סתם דוגמה, מה שאמרתי לכם, לפחות 8 שעות לוקח לי לעשות עריכה והכל בשבילכם. כל הסרטונים המגעילים שעשיתי זה רק בגללכם. למשל אתגר הלימון, אתגר סוכריות המגעילות, זה לוקח את זמני. למשל יש ימים שבמקום לעשות שיעורי בית אני בשבילכם עושה סרטון, ואז בסוף אני נענש שזה רק בשבילכם, רק ביג דיל, זה בשבילכם. זה בגלל שאני אוהב אתכם,
רוצה להמשיך בסרטונים שלי, ומקווה שבבקשה תעריכו אותי תגידי לי תודה בתגובות פה למטה, או שתירשמו לערוץ, או שתיתנו בלייק, שזה גם עוזר. הלוואי והייתי יכול לפגוש כל אחד מכם שצופה בי או מכיר אותי. יש לי פה חברים שאני מכיר, כמו אושר וודאפה גיימינג, התיאור של הערוץ פה למטה בקישור, תיכנסו. וגם אם הוא שומע או רואה אותי, או שגם אתה צריך להעריך, ואל תעשה לי בוז בזה, למה זה מעליב ולא מכובד.